שלום, הסרטון הבא יעסוק בדיפרנציאביליות, באקסטרימום. בואו נראה את התרגיל. נתונה לי הפונקציה f שהיא x בריבוע ועוד y בריבוע כפול lan של x בריבוע ועוד y בריבוע ל-xy ששונה מ-0, 0, 0 ל-xy ששווה 0, 0, אני צריך לבדוק רציפות, דיפרנציאביליות, והאם 0, 0 היא נקודת קיצון מקומי של f. אז נתחיל עם רציפות. מה אני צריך ברציפות? שהגבול יהיה שווה לערך בנקודה, אז בואו נבדוק את הגבול ש-xy הולכים ל-0, 0. ישר אני שם לב שחוזר פה x בריבוע ועוד y בריבוע, אז מן הסתם נעשה הצבא t שווה ל-x בריבוע ועוד y בריבוע, ואז שימו לב שכאשר x ו-y שואפים ל-0, t שואף ל-0 פלוס, כי יש כאן חזקות זוגיות. עכשיו אני בצורה t כפול lan t זה 0 ש-t שואף ל-0, כפול lan של 0 פלוס זה מינוס אינסוף, אז זה צורה שאפשר להביא אותה ללופיטל, נוריד את אחד מהגורמים למחנה, נוריד את t למחנה, אז יהיה 1 חלקי t, ועכשיו אנחנו בצורה של מינוס אינסוף חלקי אינסוף. זה לופיטל כבר, מה שמוביל אותנו לגזירה של המונה וגזירה של המחנה וחישוב של הגבול. הגזירה של lan t זה 1 חלקי t, של 1 חלקי t זה מינוס 1 חלקי t בריבוע, בואו נצמצם את השבר, נקבל מינוס t, וש-t שואף ל-0 פלוס זה 0. תזכרו, זאת הפונקציה שלנו, הערך בנקודה 0, 0 זה 0, מה שהופך את הפונקציה לרציפה, הגבול שווה לערך בנקודה. עכשיו אנחנו צריכים לבדוק דיפרנציאביליות, אבל אם לא היה רציפות, נגיד לא היה דיפרנציאביליות, אבל יש רציפות. בואו נבדוק עוד איזה משהו שצריך לדיפרנציאביליות, ואז נלך לבדוק את הדיפרנציאביליות עצמה אם צריך. נבדוק נגזרות חלקיות. אם הן קיימות, אז אולי יש דיפרנציאביליות, אם הן לא קיימות, אין דיפרנציאביליות, אז אוקיי. קודם כל, שימו לב שהפונקציה פה היא סימטרית, התפקיד של x ו-y זה אותו דבר, אז מספיק שנבדוק נגזרת חלקית לפי x, בצורה סימטרית זה יהיה לפי y. אז בואו נעשה את זה, בואו נעשה את הנגזרת החלקית לפי x. זאת הנוסחה שלי, כן, שנגזרת חלקית לפי x בנקודה 0, 0, זה f של h 0 מינוס f 0, 0 חלקי h, הגבול ש-h שואף ל-0. זאת הפונקציה שלי, אני מזכיר, אז כשאני מציב h ו-0, יוצא לי h בריבוע כפול lan של h בריבוע, f 0, 0 זה 0. טוב, עכשיו זה h כפול lan של h בריבוע, עשיתי צמצום. ואנחנו עוד פעם בצורה של 0 כפול מינוס אינסוף. אז נוריד את אחד החלקים למחנה, את ה-h, ואנחנו עושים גזירה. אז כשאני עושה גזירה, כן, כי אחרי שהורדתי זה מינוס אינסוף חלקי אינסוף, זה לופיטל, אז אני עושה גזירה למונה, גזירה למחנה. במחנה זה עדיין, כמו מקודם, מינוס 1 חלקי h בריבוע, פה יש לי נגזרת של הרכבה, זה נגזרת של lan זה 1 חלקי, כפול הנגזרת הפנימית זה 2h, סך הכל בצמצום פה יוצא לי מינוס 2h, והגבול הזה הוא 0, אז קיימת לי נגזרת חלקית לפי x והיא 0, בצורה סימטרית גם קיימת נגזרת חלקית לפי y בנקודה 0, 0 והיא 0. אז לא הצלחתי לשלול דיפרנציאביליות, כי יש נגזרות חלקיות ויש רציפות, אז בואו נבדוק דיפרנציאביליות לפי הגדרה. זאת ההגדרה של דיפרנציאביליות בנקודה 0, 0. האם הגבול הזה שווה 0? הגבול של fxy מינוס f, 0, 0, מינוס הנגזרת החלקית בנקודה 0, 0 לפי x כפול x, מינוס הנגזרת החלקית בנקודה 0, 0 לפי y כפול y, חלקי שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע, x ו-y שואפים ל-0, 0. אפשר להחליף את x ו-y, דלתא x, דלתא y, זה מייצג פה את הדלתות, אבל כדי שיהיה לי יותר נוח כתבתי x ו-y. בכל מקרה, הגבול הזה צריך להיות שווה 0, אז בוא נעשה אותו. אני אציב fxy זה זה. f0, 0 זה 0, הנגזרת החלקית לפי x זה 0, הנגזרת החלקית לפי y זה 0, אז כל שאר המונה זה 0. חלקי שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע. נעשה איזה צמצום קצר, זה מה שקיבלנו. ושוב אנחנו 0 כפול מינוס אינסוף. כן? יכולים לעשות את זה בהצבה, פשוט עכשיו h שווה לדבר הזה, ו... נוריד את אחד מהם למחנה, את השורש, ושוב אנחנו במינוס אינסוף חלקי אינסוף, זה לופיטל, גזירה של המונה, גזירה של המחנה, צמצום, זהו, עכשיו שה-h שואף ל-0, זה 0, אז כן, קיימת דיפרנציאביליות, הגבול שווה ל-0. כמעט ענינו על הכל, נשאר לנו העניין של קיצון מקומי. קודם כל שימו לב ש-0, 0 היא חשודה כנקודה קריטית, כקיצון מקומי, כי הנגזרת החלקית לפי x וגם לפי y הם 0, אז היא חשודה כנקודת קיצון מקומי. 2.
בלי ללכת לנגזרת השנייה וכולי וכולי, אני יכול להגיד לכם שהיא נקודת מקסימום מקומי. למה? ככה, שימו לב לעניין הבא. שימו לב שכאשר אני מתקרב ל-0,0, אז הערך פה של הלן, כשאני מתקרב ל-0,0, זה נגיד, לן של 0 פלוס, זה יוצא לי כי זה חזקות זוגיות פה, זה תמיד שאני מתקרב ל-0,0 פלוס, זה מינוס אינסוף. מה זה אומר לי? אם אני מגיע למינוס אינסוף שאני מתקרב מאוד מאוד ל-0, זה אומר שבסביבה מספיק קרובה של 0, הערך של לן, אם אני מגיע ב-0,0, 0 פלוס, 0 פלוס למינוס אינסוף, זה אומר שכשאני מתקרב ל-0,0, אני הולך למינוס אינסוף, זה אומר שבסביבה מספיק קרובה, אני בטוח יהיה שלילי. אז זה מה שאני אומר, סביבה מספיק קרובה, בטח בעיגול מספיק קרוב, הערכים פה יהיו שליליים. אפשר להגיד אפילו בעיגול היחידה, אפשר להגיד את זה, כי בעיגול היחידה, x בריבוע ועוד y בריבוע הם בין 0 ל-1, ולן בין 0 ל-1 זה שלילי. אז בסביבה מספיק קרובה, אם תרצו בעיגול היחידה, בטוח שהלן הוא שלילי. בסביבה הזאת, ובכל סביבה אחרת גם, x בריבוע ועוד y בריבוע הוא חיובי. אז אם יש לי פה חיובי ופה שלילי, בסביבה הזאת יש לי סביבה ששם f הוא שלילי. אבל מה קורה בנקודה 0,0? בנקודה 0,0 עצמה, אני יודע לפי הפיצול שהערך הוא 0. אז בכל הסביבה אני קטן מ-0, ב-0,0 אני 0, אז מה זה אומר על הנקודה? שהיא נקודת מקסימום מקומי. וזה אומר שאנחנו סיימנו, ושיהיה לכם המון המון בהצלחה. נתראה, כן?